הקשיבו לקולות היונים. מעניין מה המסר שהן מוסרות זו לזו. הביטו בטווס. אלו נוצות זנב ארוכות יש לו. זה בטח די כבד לסחוב אותן כך מאחורי הגוף. מדוע הוא קורא בקול ופורס את נוצות הזנב? ידעתם שגם בעלי חיים מעבירים מידע זה לזה ויוצרים תקשורת עם הסביבה? המשיכו בפעילות וגלו צורות שונות של תקשורת.